כשאחד הדיינים, הוא הסתכל עליי, אני מכיר כבר את המבט הזה של, אני מכיר אותו, אבל מאיפה? ואז הוא אמר, רגע, אתה לא נתן אלתרמן? אז אמרתי לו, כן, אשתי תפסה אותי עם לאה גולדברג, והנה אני פה. ואז הוא ממשיך, ואז הוא ממשיך לזה ש... ואז הוא זיהה אותי, ואז הוא אומר, באת לרבנית! ומאיה ואני נקרנו, כאילו, זה היה כל כך מפתיע, וזה כאילו ריקח את כל העניין הזה.